לכתוב פולינום כמכפלה של גורמים לינאריים זה פינוק. בואו ננסח את הפינוק הזה כמשפט. אז הנה המשפט שלנו, מכפלה של גורמים לינאריים. נניח שיש לי n מספרים x1, x2, x3 עד xn, מספרים ממשיים, שייכים ל-r. פונקציה מהצורה, מכפלה של הגורמים הלינאריים שמתאימים להם, x פחות x1 כפול x פחות x2 עד כפול x פחות xn זה פולינום ממעלה n שהשורשים שלו הם בדיוק x1, x2 עד xn. זה המשפט. קל לראות למה המשפט נכון. תציבו פה x1, הגורם הזה מתאפס, לכן המכפלה מתאפסת, לכן x1 הוא שורש. וככה לכל אחד מהxים האלה. אוקיי, בואו נראה רגע. דוגמה. אנחנו ראינו כבר שקל לראות את השורשים מתוך כתיבה כמכפלה של גורמים ליניאריים. אני טוען שיש עוד משהו שקל לעשות בעזרת מכפלה של גורמים ליניאריים, וזה לבנות פולינום עם שורשים נתונים. נגיד שאני רוצה לבנות פולינום שהשורשים שלו הם 2, 1, 0 ומינוס 1. כלולה. בואו נסתכל על הפולינום שבנוי כמכפלה של ארבעה גורמים ליניאריים. x פחות 2, אז 2 יהיה שורש שלו, כפול x פחות 1, אז 1 יהיה שורש שלו, כפול x פחות 0 שזה פשוט x, אז 0 יהיה שורש שלו, כפול x ועוד 1 שזה x מינוס מינוס 1. זהו. זה פולינום ממעלה 4, שהשורשים שלו הם בדיוק ארבעת המספרים האלה. בואו נפתח סוגריים ונכתוב אותו כמו שאנחנו רגילים, כפולינום ממעלה 4 עם חזקות יורדות של x. אז אני אכפיל קודם את שני אלה, אני אקבל x בריבוע מינוס 2 x מינוס x זה מינוס 3 x ועוד 2, כפול אני יכול להכפיל את שני אלה, x בריבוע ועוד x. אסוציאטיביות של כפל זה לא משנה איזה מכפלות אני עושה קודם. עכשיו נכפול את שני אלה, זה הראשון כפול x בריבוע, כלומר x ברביעית פחות 3 x בשלישית ועוד 2 x בריבוע, ועוד הראשון כפול x. כלומר ועוד x בשלישית פחות שלושה x בריבוע ועוד שני x. אוסף חזקות דומות ומקבל x ברביעית מינוס שני x בשלישית מינוס x בריבוע ועוד שני x. זהו. שוב אני מדגיש, כשהוא כתוב ככה, בכלל לא ברור מי השורשים שלו. לפעמים אפשר קצת לנחש, למשל כאן די קל לנחש שאפס הוא שורש, ולפעמים לא קל בכלל. כשהוא כתוב ככה, מיידי לראות מי השורשים שלו. ובנוסף, אם רוצים פולינום עם שורשים נתונים, פשוט כותבים אותו כמכפלה של גורמים לינאריים. אז אני מסכם באופן כללי. המשפט שלנו אומר שקודם כל אם יש לי פולינום שכתוב כמכפלה של גורמים לינאריים, קל לראות מי השורשים שלו. ויותר מזה, ונקרא לזה מסקנה, אם אני רוצה פולינום עם שורשים נתונים, קל לי מאוד לבנות אותו, פשוט לבנות אותו כמכפלה של גורמים ליניאריים. אז מכפלה של גורמים ליניאריים זה באמת פינוק, הכי פינוק שיש, וזה מוביל אותנו לשאלה, האם כל פולינום אפשר לכתוב כמכפלה של גורמים ליניאריים?